פרשה זו, רבותיי, אומרים חז"ל במדרש, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתעלה לעד, דיבר אל משה רבנו בלשון של דין, בלשון קשה. וידבר, אין דיבור אלא לשון קשה, דין. וידבר אלוקים אל משה, אלוקים זה דין. מה קרה? פרשה קודמת, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? וישב משה אל אדוני ויאמר, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? ומאז באתי לפרעה לדבר בשמך, הרע על העם הזה, ועצלו הצלת את עמך. שרבנו פונה לקדוש ברוך הוא בטענה גדולה. אתה אמרת לי שאני אלך לגאול את ישראל. באתי לגאול את עם ישראל, תראה מה נהיה. פרעה שמע את זה, נהיה בלגן, אמר לא תוסיפו לתת לעם תבן, שהגענו לפה לבני פרעה לדבר איתו. הוא גזר גזרות, וראו אותנו שוטרי בני ישראל, והראו אותם ברע לאמור, ישפוט השם בינינו וביניכם, אשר יבאשתם את ריחנו בעיני פרעה ובעיני עבדיו, לתת חרב ידם להורגנו. מה אתם באים לפה? עשיתם רק בלגן אתם. למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? משה לא תולה את זה בבורא חלילה. הוא אומר, למה זה שלחתני? אני לא טוב לשליחות הזאת, זה בגללי קרה. אני לא יכול לראות בצערם של ישראל. משה רבנו קשה לו לראות בצערם של עם ישראל. משה רבנו רעיה מאמנה, נקרא בזוהר הקדוש הרועה הנאמן. זוהר הקדוש אף פעם לא אומר משה רבנו. רעיה מאמנה, הרועה הנאמן. שהוא כל כולו רבותי היה אהבת ישראל שאי אפשר לתפוס בשכל. אי אפשר לתפוס בשכל. משה רבנו הרי היה נסיך בבית פרעו, גדל בביתו של פרעו, ישב על ברכם. נהנה מכל מנעמי המלכות. מכל מנעמי המלכות הוא נהנה. והוא יוצא החוצה, ויצא אל אחיו, ויהי בימים הרבים בהם, ויצא אל משה אל אחיו, וירא בסבלותם. מה זה? תראה את עם ישראל, תראה איך הם סובלים, תראה את השעבוד, תראה איזה רשעים אלה. היה הולך, אומר המדרש, עם הבגדי נסיך שלו, והיה לוקח, היה מישהו מרים סק על כתפו, והיה לוקח את הסק ממנו, והיה אומר במילים הללו, אחי, אחי, מי ייתן מותי תחתיכם. זה לשונו של משה רבנו. סוחב, מרים, חופר, כולם מסתכלים, אומרים, תגיד, אתה רציני, אתה נסיך. אתה נסיך, תראה את האחים שלי, מה קורה איתם. משה רבנו לא יכול לראות את המצב הזה. משה רבנו, להזכירכם, אחי, אמר לקדוש ברוך הוא, כשהוא רצה למחוק את עם ישראל על חטא העגל, אמר לו, מחה חטאתם, ועם עין מחני נא מספרך אשר כתבת. משה רבנו מוכן למות למען עם ישראל. אנחנו צריכים ללמוד באמת קצת היסטוריה, לא הרבה, קצת היסטוריה, כדי להבין איזה פרק או שניים במנהיגות אמיתית. המנהיג לא בא כדי לרומם את עצמו. מנהיג שבא כדי לרומם את עצמו, שילך הביתה. מנהיג בא כדי לרומם את העם. מנהיג בא כדי להקריב את חייו למען העם.